כלי מצוין לשחרור מרגשות קשים בקלות ובמהירות. כעס, פחד, אשמה, בושה, עלבון, אלה הם רגשות שאנשים חווים אותם בעוצמה מאוד קשה ויכולים להשתחרר מהם בהליכים פשוטים. טיימלנד זה כלי שאפשר ללמוד אותו בארץ, ועובד בהרבה מאוד מקומות. אנחנו מעדיפות להביא אנשים שהם מומחים בכלי הזה ומלמדים אותו בצורה הטובה ביותר. אלה שני אנשים שהשמות שלהם זה ג'וזף קלף ופול קלף, הם מומחיות. הם מגיעים מאנגליה והם מביאים איתם ניסיון תרפויטי בקליניקה שלהם, של עבודה עם הרבה מאוד אנשים. ג'וזף אפילו אומרים עליו שהוא מטפל בסלבריטאים כזה, והם מביאים איתם ניחוח של קורס בחו"ל, במחיר של קורס בארץ, וזאת הזדמנות שאין אותה בהרבה מקומות. ללמוד את זה כמו שצריך, ואנשים שלמדו את זה במקומות אחרים באים אחר כך לקורס הזה ואומרים שזאת הייתה חוויה אחרת לגמרי.